לחיות את האמת. איש עשיר אחד שלח את הבן שלו ללימודים גבוהים. הבן האינטליגנטי למד היטב במכללה וחזר הביתה. מה למדת במכללה? שאליו. אבא, למדתי הרבה דברים, תראה. אתה רואה את המנגו האלה? תגיד לי כמה יש. שני מנגו, הנאב. עכשיו הוכיח לך שיש שלושה מנגו, אמר הבן. אוקיי, חכה, אמר האב הסקרן וקרא לאשתו להצטרף אליהם לראות את בנם מוכיח שיש שלושה מנגו. הבן השתמש בהיגיון היוצא דופן שלו ושכנע את כולם שיש שלושה מנגו. וכולם באמת האמינו שיש שלושה מנגו ושהם רק רואים שניים. האב חשב לרגע ואמר, בסדר בן, אתה הוכחת את זה. ואז נתן מנגו אחד לאשתו. עכשיו אמא שלך תאכל מנגו אחד, אמר. אני אוכל את השני ואתה בני תאכל את המנגו השלישי. לחיות את האמת.